לשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך ויבש סן ואפר ויצא בתוך העיר ויזעד זעקה גדולה ומרה מלפני המלך בלבוש מלכות ועטרת זהב גדולה ותכריך בוט בארגמן והעיר שושן צהלה וששון ויקר והיהודי כל זרעו אתם יודעים מה שרים אחרי שמסיימים את המגילה? מה שרים? שושנת יעקב וצהלה וזמרה